נגיעה של תורה, דבר תורה יומי מפי הרב אברהם דן. וכך אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, עם מעשה שם על שתי תנאים שפגשו תן האחר, ושם כתוב פסוק, נעלמתי דומיה, החשיתי מטוב, וכאבי נעקר. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, נעלמתי דומיה. לפעמים מתחשק לך, בא לך איזה הרגשה להגיד מילה טובה לשני, מילה טובה לאשתך, מילה טובה לבעלך, מילה טובה לילד, מילה טובה לרב, מילה טובה למי שעובד איתך בעבודה. ומה אתה עושה? מסלק את ההרגשה הזאת. נעלמתי דומיה, עומד דום, לא אומר. אומר, איך אני אגיד? עזוב, פדיחות, אני מתבייש, אני לא כזה. ועוד כל מיני תירוצים של היצר הרע. החשיתי מטוב. לא אמרתי דבר טוב שבאמת רציתי להגיד. אומר לנו דוד המלך בתהילים, וכאבי נעקר. רבי שמעון בר יוחאי אומר, שהאדם הזה, למה נתנו לו הרגשה לתת מילה טובה? כי הקדוש ברוך הוא ידע שהאדם שעומד מולך צריך את המילה הטובה הזאת. מה אתה עשית? במקום לקחת את המסר של הקדוש ברוך הוא, את ההרגשה להגיד מילה טובה ולבצע את זה, דחית את ההרגשה הזאת ולמעשה לא שמחת את הבן אדם שעומד מולך. מה הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר נותן? הוא כאבי נעקר. אומר רבי שמעון בר יוחאי, האדם הזה בסוף הוא יצטרך שיגידו לו מילה טובה, כי יהיה לו כל מיני בעיות, כל מיני כאבים, מידה כנגד מידה לא בטלה בעולם. לכן אדם צריך לדעת, אם יש לך איזה רצון להגיד איזה משהו, תפתח את הפה. לא לחינם ניתן לאדם פה. והשם יעזרנו שנזכה להיות כמו הקדוש ברוך הוא. פה שמדבר רק טוב, פה שמדבר רק מחמאות ורק שבחים, כך כותב הרמ"ק בספר תומר דבורה.